הסרטון היום מוקדש לזכות החיילות בצבאות השם, חנה וחיימושקה אהרונוב מכפר חב"ד, לרגל יום הולדתם בי"ג שבט, שנת ברכה והצלחה בגשמיות וברוחניות. ולעילוי נשמת הרב החסיד יצחק מאיר הכהן בן רבי דוד משה ארנטרוי. ולעילוי נשמת עקיבא בן יעקב זיכרונו לברכה שפר, נפטר בשבת קודש, פרשת ויגש, י"א טבת תשפ"ד, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. היום נשאל אתכם, מה הייתה טעותו של פרעה? הקשיבו היטב, וכך תדעו מהי התשובה. זה יהיה מדהים, תראי, אנשים יעמדו בתור כדי לקנות את הלימונדה שלי. יהיו תורות ארוכים, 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 ארוכים. למה את חושבת שכל כך הרבה אנשים ירצו לקנות את הלימונדה שלך? תראי, אם את רוצה להצליח, הכל תלוי בך. אם תעשי עבודה טובה, את תצליחי, ואני אעשה עבודה טובה. חוץ מזה, מה קרה? הסוד האמיתי להצלחה שלי הוא המכונה המשוכללת שקניתי, לימו צ'יק צ'אק. המכונה סוחדת תוך 15 שניות שקית לימונים שלמה, והופכת אותם ללימונדה משובחת וטעימה. אם לא, החזר כספי מובטח. לסטרני יש מכונה כזו, והיא פתחה דוכן לימונדה ממש מוצלח. ידעתי שאם אני רוצה להצליח, זה כל מה שאני צריכה. כן, הבנתי את התשובה, אני כזאת חכמה, יש לי ראש טוב! רגע, נראה לי שרשי חולק עלייך, שרה. לא, את פשוט לא מבינה. רשי בטוח מסכים איתי, אני אומרת לך. בנות, שימו סימניות, סגרו את החומשים והחזירו את השולחנות למקומן. חיה, סכמי בבקשה מה למדת עכשיו. בשמחה, למדנו איך יעקב אבינו בירך את מצרים ואת היאור, ואיך הייתה למצרים הצלחה גדולה בזכות הברכות. בנות, בהרמת אצבע, מי חושבת שהמצרים הודו להשם על הברכות? נכון, הם לא הודו. להפך, פרעה טען שכל ההצלחה של הארץ היא בזכותו. פרעה. ודוס זה כבשר צגזות כמיגי לבני הסיסינים, אינדרוס זה גוון דדינים הופתי לגמרי, ביזינה מישהו שהוא כפוי טבע. זה ממש טיפשי, איך אפשר לטעון דבר כזה? הרי הכל מגיע מהשם, איך פרעה חשב שישכחו את השם? זה טיפשי, אבל למרבה הצער, כולנו עושות את זה. כמה פעמים ביום אנחנו חושבות שהצלחנו בגלל העבודה הטובה שעשינו. בזכות הטריק המתוחכם שלמדנו. או המכשיר המשוכלל שקנינו. אנחנו שוכחות שכל ההצלחה שלנו מגיעה מהשם. כמה פעמים אנחנו שוכחות שהתורה שאנחנו לומדים היא תורה של השם, ועסוקות בלהראות לכולם כמה אנחנו צודקות וחכמות. את יודעת, חיה, שרה, חשבתי על זה. קודם את. לא, קודם את. בסדר, בקשר לרשי שלמדנו קודם, לא רציתי לקרוא את מה שרשי אמר כי פחדתי להודות בטעות שלי, אבל בעצם כשאנחנו לומדות תורה לא משנה אם אני צודקת או חכמה, מה שחשוב זה להבין מה הפירוש האמיתי בתורה של השם. למה חשבת על זה עכשיו? כי אני לא רוצה בשום אופן להיות כמו פרעה ולשכוח מהשם. גם אני לא. הבנתי שהדרך היחידה להצליח בדוכן הלימונדה שלי היא להתפלל להשם שיעזור לי, לא מכונה משוכללת, ולא שום דבר אחר. השאלה שלנו להיום היא, מה הייתה טעותו של פרעה? בווידאו מספר 632 שאלנו אתכם, מה אנו לומדים מהזמן הרב שהקדיש אדמור הזקן לאות אחת בתניה? והתשובה הנכונה היא, אחת, שכל אות בתניה מיוחדת ומדויקת. והזוכה הוא החייל בצבאות השם, מנדלי אמיתי מיבנה. מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילות בצבאות השם. חנה וחיימושקה אהרונוב מכפר חב"ד. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכו להיות חיילות נאמנות בצבאות השם, ולהעניק לרבי, משיח צדקנו, נחת חסידי אמיתי.